פרקליטות מחוז דרום הגישה הבוקר כתב אישום בגין רצח כנגד מי סמפו, שהוא עשה כטבח במלון מג'יק סאנרייז באילת, ועל פי החשד רצח לפני כשלושה שבועות את חברו לעבודה רומן פלינר. הפרטים ובעיקרם התיעוד ממצלמות האבטחה במתחם המגורים של המלון, בכתבתו של איציק זוארץ. שבת בבוקר, לב שכונת מגורים באילת, לעיני עוברים ושבים, ויכוח סתמי על אלכוהול מסתיים ברצח. ואת כל זה מתעדות מצלמות האבטחה, דקה אחר דקה. האיש הזה, מי סמפו, היום בבית המשפט, שימש עד לאחרונה כטבח בבית מלון בעיר. כאן בתמונות ממצלמות האבטחה הוא נראה חוזר עם רומן פלינר, טבח במלון אחר, לאחר בילוי רווי אלכוהול. סמפו לבוש בחולצה כחולה, מחזיק בסקית עם כמה בקבוקי בירה שרומן רכש לעצמו בדרכו למגורי העובדים. רומן בחולצה הלבנה מנסה לקחת ממנו את הסקית, ובין השניים מתפתח עימות. בשלב הזה מפריד ביניהם עובר אורח, לא לפני שפלינר מצליח לזכות בסקית המשקעות. כשהיה נדמה שהסיפור נגמר, פלינר נראה עושה את דרכו חזרה למגורי העובדים, כבר אוחז בידית השער, אלא שאז שולף סמפו סכין מטבח מתיקו האישי, וחוזר כדי לנסות ולקחת מפלינר את האלכוהול. הבחורה מנסה להפריד בין השניים, פלינר זורק את בקבוקי האלכוהול על סמפו, וזה בתגובה דוקר אותו בעוצמה דקירה קטלנית אחת בחזה. פלינר מתמוטט בשלב הזה כבר מחוץ לטווח המצלמה, אבל למרות זאת האנשים שעומדים בצד לא עושים דבר. גם העובדה שפלינר מדמם למוות לא משנה משהו בהתנהגותו של סמפו. הוא נראה רגוע, חוזר לאסוף את הסכין והכובע שלו, ואז עוזב את המקום. שעה לאחר מכן הוא נעצר וטען כי מדובר בהגנה עצמית. טענה שנסתרה היום בבית המשפט, שהגיש נגדו כתב אישום בגין רצח והחזקת סכין. אתה מצטער על מה שקרה? התמונות האלה מספקות שוב הוכחה כמה מסוכנת וקטלנית עלולה להיות שתייה מופרזת של אלכוהול.